יוצא בראון קדימה לאינזיקור, די מנסה לחטוף, לא מצליח, אינזיקור! אינזיקור. ברדלי נותן לו את הספייס, אינזיקור! מחפש השחקן הפנוי, עכשיו אינזיקור, פעם שנייה לשלוש היום, מדייק. אינזיקור מטה שחקן אחד, נחסם פעם אחת על ידי ליין. לחסום, חדד שולח על שאול עכשיו עד הסוף, איזה גג שלי! קלר, מאבד את הכדור עכשיו לאינזיקור, קורא נכון את המסירה, מטביע גם אורחן, גם רזמור. אינזיקור כבר מרים שלשה, הוא מדייק. בקריית גת במקומו של מייקל גרין, ובינתיים יופי של הנעת כדור של אינזיקור, חוף של... על מגדל העמק. בוא נראה את אינזיקור, וואו! הוא מהצד השני, אינזיקור רוצה לקחת דברים על הראש לבד. או עושה את זה. אינזיקור. איזה יופי אינזיקור. אינזיקור עם השיים. שוויון 49. 35 שניות אחרונות. לפולק בורח הכדור. ומור משאיר לאינזיקור. כדור לאינזיקור, הכדור פוגע ברגלו, אבל נשאר כחול ואינזיקור! רק לשקול שחקן צפת נוגעים בכדור, אינזיקור מנסה שלשה, כדור שלו אינזיקור חודר. עוצר, זריקה קשה. יולינסקי, הנה. עכשיו הכדור הולך על אינזיקור, עם הפיידאווי. בראון מול פורר, מתחת לסל לאינזיקור. בינתיים מקריש מקריש את השומר שלו, מקריש את זה לאינזיקור. בקבוצה הזאת. ותראו את הכדור הזה, חדד שולח 0-0, יופי! ועובר גם אותו, הולך עד הסוף, די! הנה חדד, חופר, מוציא, אינזיקור, שלשה. שלף עכשיו, כדור יפה לשטרנברג, איזה גג! מור, איזה יופי הוא מכניס אינזיקור. אינזיקור מסתובב. אינזיקור, לוקח את ווקר פנימה. סחט ממנו את העבירה, זה מה שהוא רצה, גם כל... משלימים חמישייה, קופרברג כמובן, זה בכחול, מנגד, קודם כל ניתן... אין זמן, אינזיקור זורק, וואו! שמאל. הוא נותן כדור לאינזיקור, מסתובב, שם שתיים. הולך שמאלה, אינזיקור בא, 3. 71-64, דקה 1, 22 שניות, אינזיקור עכשיו מול ווקר, עד הסוף אינזיקור. עם חברו ג'וש אינזיקור מהקבוצה המקבילה. חוצה את רף ה-20, בינתיים שטרמן מקבל כדור נהדר. הזכרנו בבריטניה, גם בספרד. אינזיקור עושה 2 ראשונות עכשיו. אינזיקור! ואז מור, איזה יופי הוא מוצא את אינזיקור, ואינזיקור... שר. אינזיקור! ראון מול דרוקר, עכשיו הוא מעביר את זה לחדד, יופי של הכנסה לאינזיקור, עושה נקודות. הוא הולך ימינה, משאיר לאינזיקור, שלשה שנייה של אינזיקור תיכנס, אכן? אל צמוד אליו, אינזיקור מגיע לחסום. ראון מעביר את זה לאינזיקור מול רוינה בתוך הצבע, מצליח לעשות... איזה יופי אינזיקור, מקפיץ את באומן, שרמן למור, מור לאינזיקור, אינזיקור חופר, אינזיקור אנדואן! הנה ג'וסף! בסוף הוא יזרוק, אולי יהיו פה צעדים שלו, ריבאונד שולה, ריבאונד כמובן של אינזיקור, זה לכן. כן מקשיט את הלוב הזה, אינזיקור, איזה ידיים טובות, אנדואן, וואו! תחילה להבליט את היתרון האיכותי שלה. אינזיקור, אנדואן! והנה אינזיקור, עוד 2. שני שחקנים בגובה 2.08, לוינסון קצת יותר דק, אבל לא פחות חזק. זה וואפיץ' מחזיר לאוחנה, מנסה שלשה אוחנה, הכדור שלו בחוץ, ריבאונד בידיים.
קופרברג רצה להתגלגל, אינזיקור מקבל, מסיים. עכשיו זה קופרברג, פנימה לאינזיקור, טס מהר קדימה, אינזיקור בצבע, שולח את אינזיקור קדימה, רוקה מנסה להגיע, לא מצליח, אינזיקור עכשיו בקל... אקריש, אינזיקור חופשי, ווקר מצליח להגיע, שם את הכדור הזה עם הלוק. בצפת לטובת האורחת, אינזיקור, אנד וואן. קופרברג, אינזיקור חייב לקבל, הנה זה מגיע, הוא מקבל טריפל טים, לא עוזר הטריפל טים. טס שרמן, אינזיקור! לוקח את השלושה ברק, בת אינזיקור עם הריבאונד. אבל זה קטוע קצרה מדי, בינתיים קופרברג עם המסירה ארוכה לכיוונו שלי, הוא נבלמת, אבל שרמן חצי מרחק, גם הפעם זה בחוץ, ריבאונד התקפה של אינזיקור. אחת, 6 דקות בדיוק לתום, טס עד הסוף ברק, כדור יפה של ברק לאינזיקור. בוג, זה ייכנס? לא, אבל אינזיקור על הריבאונד, זה ייכנס. תוכן, פנימה והחוצה, שרפ מבקש, שרפ מקבל! איזה די.ג'יי שרפ. חן עם כדור, קיזזו את השלשה של חדד, אינזיקור! רואה את קופרברג עם הדן!